כן. מולינה קריב, גביע מארץ, קטגוריית 45 פלוס. נכון. יאללה, בוא נלך למדוד. יש לנו פה זה 1 על לבוקס 1.50 מטר, זה דבר, זה סבבה. הנה. כן. פלטה של 10 ו-15 פלטה של 10. מדדת מטר וחצי? כן, עכשיו תראי את המתח. נעמוד פה. הבר פה, מטר, אפילו יותר. זה המתח, מהמם. תביא לי את הזה, זה יפריע לך. אתם נותנים עד לפה, הצלחנו לכם. זה מספיק לך. טוב, תגיד לי כשאת מוכנה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, צי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, מהמם. 2.22. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, אחרון, 9. דקה 57 לאימון. את בקצב מעולה, אמא, הכל טוב. 1, מהממת. 2, 3, 4, עוד 2, 5, אחרון, 6, יפה. דקה 20. 1, 2, 3, 4, 5, אחרון, 6. יאללה, 3 ו3. לא לבוא פה. 1, 2, אחרון, 3. יאללה, 40 שניות, אמא, לבוקס גם. 1, 2, 3. יאללה, 30 שניות. 1, 2, 3, 4, עוד 18 שניות. 16, 5, 6, 10 שניות. 7, 5, 4, 3, 2, 1, זהו. כמה? זוכרת? 9?
50 שניות יש לה. מעולה. את בטח שאת יכולה. יאללה. חצי דקה. כן, כן. 20 שניות. את מעולה, אמא. עכשיו זה סיבוב הטיפה יותר קשה, את עוברת אותו. רק 9 קשה. יאללה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, צי. 1. 2. 3. 4. יאללה. 5. 6. 7. עוד 2. 8. זהו, אחרון. כנסי אליו, תנוחי בקפיצות. יופי. יאללה, ישר לארגז. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8, אחרון, אמא. 9. יש לך דקה ו16 לאימון. זה לסיים עכשיו את זה, יאללה. אחת. יאללה, כנסי. 2. כנסי. 3. יאללה, אמא, עוד 3. יש לך 40 שניות. 4. מהמם, עוד 2. יאללה. חצי דקה. 5, אחרון, יאללה, אמא. את יכולה. קדימה, זה רק בראש, זה עוד מעט נגמר. יפה, יאללה. יש לך 15 שניות, יאללה. 1, קדימה, את 6 את מסיימת. 2, 9 שניות. 7, 4, 3, 2, 1. יש. אמא, זה לצבור כמה שיותר חזרות. ושוב יש למעלה, שזה מפה עם הידיים, לכיוון הרגליים. בסדר, אמא. בדיוק, תורידי. יש לך 40 שניות לנוח. תעשי סינגלים. אפילו אם תעשי חזרה אחת, זה כבר זה. המטרה היא לצבור פה כמה שיותר חזרות. יאללה. זהו, זה 3 דקות אחרונות. 3 דקות אחרונות וזה נגמר. יש לך עוד 20 שניות. תשתי שלוק מים, את רוצה? אוקיי. 15 שניות. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, יאללה. 1, מהמם. 2,
3. מאמן אמא. מרפקים לאף מלפני המון. זה לא פונטקול, זה לא מדע, זה קצת קדימה. 4. האגרוף שלי מחוץ לקצה. זה צער מדי, זה רחב מדי, ממש יש... 5. מאמן אמא. זה בסדר, אוקיי? אז אמרנו קרוב לגוף. איך אני שומרת אותו קרוב? 6. יפה מאוד, עוד 3. יאללה. קטן עלייך, אמא. ואז בעצם אני לא רואה את הראש בין הידיים שזה מסודר. אם אני לא אעשה... יפה מאוד. יאללה, עוד 2. שזה לא סבבה. בסדר? אז תמיד תדברו שממש הבייספס נמצא בין הידיים בגובה האוזן. אחרון, זהו, אחרון. כנסי אליו. שימו לב לידיים, המרפקים. מהממת. יאללה, לכי לבוקס ג'אמפ. זה רק בראש, קדימה. יש לך דקה 50. 1. עכשיו זה נגמר, זהו. 2. 3. 4. 5. 6. מהממת. 7. 8. אחרון אמא. מהמם. יש לך דקה ו20. את מסיימת את השישיות האלה. יאללה. קחי נשימה עמוקה ויאללה. אני יודעת, זהו, דקה ו10 שניות. זה נגמר. 1. מהמם. זרקי וכנסי. 2. מהממת. יש לך דקה עבודה, יאללה. 3. מבחינת העבודה, כשאנחנו נהיה עם משקלים, נסו לא לתת באונס מפה. 4. מהממת אמא, יאללה, רק עוד 2. יש לך יותר מחצי דקה, יאללה. תנסי לעשות אותו ברצף. לקחת את הכוח עוד אחרון, יאללה, כנסי. ממש מקבץ יש מים, ובעיקר נשימה. לקחת כואבים, להוציא אותו למעלה. יאללה, 20 שניות, יאללה. זהו, אחרון. 1. שאחרי 6 אתם אומרים, יש לו... 2, יאללה אמא, 13 שניות. 3. 4, יאללה, 8 שניות. אחרון, תספיקי. 3, 2, 1. את היית אלופה, אמא.